בית מסויד בצבע לבן, סתימת חורים מלאה, פה יש קילוף של הקיר, גם כל הפס הזה, זה קילוף של החוט, זה גם מה שאמר הקבלן שבא פה. פה נשאר למטה עובש מלחות, כאן יש קילוף צבע מתקלה שהייתה בדירה, שהקבלן תיקן לפני 2 שחלחלו מים בקירות. פה הוא לא רצה תיקון צבע, כנ"ל פה וגם כאן. גם פה יש מעט קילופי צבע מאותו תקלה שהייתה, וגם פה.